צריכים ודאי להודות כל דבר, כמו שעכשיו אמרנו תודה, כמו כל דבר, ודאי. אבל גם אני לימדתי שצריכים להגיד תודה על ייסורים. לא יודע, תודה לך. ולימדתי בחוברת הזה איך להגיד תודה על ייסורים. אבל עכשיו, עם המדרש הזה, השם חנן אותי, צריכים להתחיל ככה. לפני שאומרים תודה, אחד אמר לי שהבן שלו התחיל להידרדר. אמרתי לו, מה אתה שילמת לבן שלך? לא מבין. ממה נשאל? אמרתי לו, נשאל אתה אומר שיש לך בעיות. כל טוב וכל, תשלם נתן לך וכמה נהנית ממנו עד עכשיו. תשב לשלם עם פלאים, פלאים.